כרגע נמצאים בפרק למד ה'. למד ה' זה אומר דף עמוד קטת וב. למד ה'. מהדורה אחרת, אם אתה רוצה יש פה ספרים במהדורה שאנחנו משתמשים בה, אבל מה שנוח לך, אולי אתה רוצה לכתוב בטח. אני אגיע לזה. כן, בטח. דף קטת וב במהדורה הזאת. התבאר לך בפרק שעבר ההפרש שיש בין עשרת הדיברות שנאמרו לישראל ובין שאר התורה. כי עשרת הדיברות הם בראשונה מן השם יתברך, נשאר מצוות התורה אשר הם אחר עשרת הדיברות ונתווספו עליהם. והנה יש לבאר למה ניתנה התורה בסיני בשתי פנים, עשרת הדיברות מפי השם יתברך לישראל ושאר התורה נאמרה על ידי משה. ועוד יש לשאול, כי עשרת הדיברות שנכתבו בלוחות נראה דבר חסך שיהיה מקצת התורה שהם עשרת הדברים בלבד יהיו נכתבים בלוחות. שדבר זה נראה דבר חסר ותורת השם תמימה. כבר ביארנו כי התורה מן השמיים מתחייב מצד המופתים אשר זכרנו למעלה. אחד, שלא ייתכן כלל שלא יבוא גזירה ומצווה מן השם יתברך אשר הוא עילה על האדם שהוא העלול, ואם לא כן, יהיה אדם ברשות עצמו. ודבר זה לא ייתכן, כי אם שיקבל עליו עול העילה, ויהיה ברשות העילה, כמו שראינו שם. הפרופט השני, שלא יושלם האדם, כי צריך הוא השלמה על כל פנים, כמו שראינו גם כן. טוב. הבאת? אתה אומר, יש מה להבין. יש מה לחקור. אתה צודק, יש מה לדבר. טוב, אז בואו, קודם כל, בואו נבין מה השאלה, השאלות של המהר"ל. הוא שואל שאלות מאוד עמוקות פה בעצם. אנחנו, גם עכשיו, אגב, לא מזמן, עברנו פרשה עם עשרת הדיברות, פרשת ויתחנן. בדיוק בשבת נחמו, וגם זה היה בפרשת יתרו, עשרת הדיברות, לוחות הברית. אנחנו רואים שהתורה הרבה מתעסקת בזה. משה רבנו בגלל חטא העגל שבר את לוחות הברית, ירד בי"ז בתמוז, על זה היה אבל. ואנחנו לקראת מתן לוחות הברית השניים. עכשיו יום כיפור. עכשיו אנחנו בדרך לזה, כן? אנחנו עכשיו בדיוק בדרך לזה. מראש חודש אלול עד יום הכיפורים 40 יום 40 לילה. מה אנחנו רוצים? שהקדוש ברוך הוא יוכיח לנו שהוא מחל לנו, ואיך אנחנו נהיה בטוחים בדבר הזה כשנקבל את הלוחות השניים. אז אנחנו רואים שהנושא של לוחות הברית זה לא נושא קטן, זה נושא גדול. שואל המהר"ל שתי שאלות. אני מסכם את השאלות. אחר כך נראה את זה. כמו שאמר מאיר, יש מה להבין פה. שאלה ראשונה, למה יש הבחנה בין מה שכתוב בלוחות הברית למה שלא כתוב בלוחות הברית? כלומר, הקדוש ברוך הוא, הלכנו להר סיני, אומר, בוא תשמעו את עשרת הדיברות, עשרת הדיברות יהיו כתובים בלוחות, ויתר התורה, משה רבנו ייתן לכם. כי לא שמענו מהשם את כל התורה, שמענו מהשם את עשרת הדיברות, ואלה נכתבו בלוחות הברית. שואל המהר"ל, למה זה עובד ככה? למה כאילו יש פה שתי דרגות בין מצד אחד עשרת הדיברות, מצד שני יתר המצוות? שאלה ראשונה. ואם כבר,
שאנחנו אומרים הרי שהתורה היא תורת השם, למה לא יהיה הכל כתוב? ובכלל אנחנו שמים לדבר מאוד מעניין, שהתורה, למרות שנכתבו עשרת הדיברות בלוחות, היא חוזרת וכותבת זה בסופו של דבר גם בספר תורה. זאת אומרת, יש דבר שצריך לברר את ערכם. מה הערכם של עשרת הדיברות בלוחות לעומת כל יתר התורה? בסדר? זה השאלות שהוא שואל. אני קורא עוד פעם. התבהר לך בפרק שעבר ההפרש שיש בין עשרת הדיברות שנאמרו לישראל ובין שאר התורה. כי עשרת הדיברות הם בראשונה מן השם יתברך. כלומר, מה הדבר שקדם לכל? עשרת הדיברות. חג השבועות, ו' בסיוון, מה היה שם? מעמד הר סיני. מה היה במעמד הר סיני? עשרת הדיברות. השם השמיע את עשרת הדיברות. סטו, זה הכל. לא היה יותר. הם שמעו באותו דבר כל הדיברות, או שני ראשונות. אז לפי מסכת מכות, אנחנו שמענו ישר מהשם שתי הדיברות הראשונות, ואת היתר, משה רבינו. אז זה גם משה רבינו נתן לנו את היתר. כמו אנחנו אומרים על היתר. כן, לפי דעה מסוימת, אבל לפחות את שתי הדיברות הראשונות שמענו מהשם. אבל זה גם... ועוד דבר אחד נוסף, נאמר, שגם אם שמענו רק את שתי הדיברות הראשונות, אבל כל עשרת הדיברות בלוחות. וגם במעמד הזה, זה גם היה במעמד הר סיני. אפילו אם משה אמר את הדיברות. כן, ואני אומר גם אם תגיד ששמענו באוזן, נגיד באוזן, את שתי הדיברות הראשונות, אבל כשקיבלנו את הלוחות, קיבלנו את כל עשרת הדיברות. אז הוא אומר, מה קרה? אבל בראשונה, כי עשרת הדיברות הם בראשונה, הכוונה, קודם כל, מן השם יתברך לשאר מצוות התורה, שהם אחר עשרת הדיברות. כלומר, אני חושב שאנשים לא תמיד שמים לב לדבר הזה. במעמד הר סיני, בו' בסיוון, עשרת הדיברות. זהו. יתר המידות זה אחר כך. משה רבנו עלה להר 40 יום ו-40 לילה, ושם הוא למד את כל התורה. רק אחר כך. הם מחר עשרת הדיברות, והם התווספו עליהם. והנה, יש לבאר, למה ניתנה התורה בסיני בשתי פנים? עשרת הדיברות מפי השם יתברך לישראל, ושאר התורה נאמרה על ידי משה. ועוד יש לשאול, שאלה ראשונה. שאלה שנייה, כי עשרת הדיברות שנכתבו בלוחות, נראה דבר חסך שיהיה מקצת התורה שהם עשרת הדברים בלבד, יהיו נכתבים בלוחות. למה? כי לכאורה, אם אתה שואל מה בני ישראל מקבלים מהשם באופן ישיר, רק עשרת הדיברות. אז הוא אומר, נראה שחסר משהו פה. למה קיבלנו רק את זה? באופן ישיר מהשם עשרת הדיברות. היה ראוי שנקבל מהשם הכל. אבל קיבלנו רק עשרת הדיברות בלוחות. שדבר זה נראה דבר חסר. ותורת השם תמימה. כלומר, אומר המהר"ל, מה אני רוצה להבין? מה זה בא ללמד אותנו? אני לא מחליט. הקדוש ברוך הוא החליט. שככה יהיה מתן תורה. אבל מה אני לומד מזה? כבר ביארנו וכאן הוא עונה. כבר ביארנו כי התורה מן השמיים מתחייב מצד המופתים אשר זכרנו למעלה האחד. אז הוא אומר, בוא אני אסביר לך. במתן תורה יש שני ממדים. שני דברים. הוא קורא לזה מופתים. סימנים. שני הדברים הם. אני אומר לכם את זה, ואנחנו נראה את זה עוד פעם במילים.
דבר ראשון, בסדר? דבר ראשון שצריך להיות ברור, אין אדם בלי בורא. זה נראה לך פשוט? לא, אבל... אני שואל, זה נראה לך פשוט? הרי כל היום צועקים שיש אדם בלי בורא. זה נראה לנו הנקודה הפשוטה, זה הנקודה הכי חשובה. אין אדם, הוא קורא, לבורא הוא קורא בשם אילה, זה במושגים של הפילוסופיה של ימי הביניים. קוראים לזה אילה, סיבה, בסדר? והאדם נקרא עלול, אילה, עלול. העלול בא מן העילה. כלומר, הנקודה החשובה ביותר, הראשונה במעלה היא, אין נברא בלי בורא. אולי זה מאבק שלי, מאבק מימיה, זה תמיד. נכון. אנשים לא מעלה... אתה מאוד צודק. נכון, זה מאבק ש... זה מאבק שנמשך כבר המון המון זמן, כמה אלפי שנים. והם רוצים להרוג אותנו כדי שלא יהיה בידי. נכון, בדיוק. בידים. אז אם כן, יפה, דבר ראשון, אומר המהר"ל, אתה צריך לדעת שכשאנחנו אומרים תורה מן השמיים, כשאני אומר תורה מן השמיים, הדבר הראשון שבאתי להגיד, שיש נברא כי יש בורא. הדבר השני, שהאדם, למרות שהוא נברא, זה הנקודה הראשונה, הוא חסר. מה הכוונה שהוא חסר? הוא לא שלם מראש. הוא פוטנציאל שצריך השלמה. לתורה יש שני התפקידים האלה. התפקיד הראשון, שאתה כנברא תדע שאתה קשור לבורא. ואתה לא רק קשור לבורא חד פעמי. לא, אתה קשור לבורא כל הזמן. כלומר, אם הבורא לא רוצה בקיום האדם, אין אדם. אם האדם קיים, זה סימן שהקדוש ברוך הוא רוצה בקיומו. עכשיו, ברגע זה, זה הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה, אני יודע שכן נברא אני לא שלם ואני צריך השלמה. ואז באה הסיבה השנייה שתורה מן השמיים היא לומר שהשלמת האדם חייבת להיות על ידי חוכמה אלוקית. ועל ידי חוכמה אנושית שהיא חשובה מאוד, ויש לה תפקיד, עובדה שהשם נתן לאדם שכל, אבל לעולם הוא לא יושלם. השכל האנושי אינו יכול להשלים את האדם. למה? כי זה מעגל סגור. תגיד, תסביר, תסביר. מה שחסר, הוא לא יכול להשלים את עצמו. יפה מאוד. כי איך יכול להיות שחוכמה שבאה מן החסר ישלים את החסר? הבנתם את החשבון או לא? חוכמה אנושית לא יכולה להשלים את האדם. למה? כי היא בעצמה נובעת מנברא שהוא חסר. אז איך חכמים יש להם כל מיני ביטויים, אבל אחד מהביטויים זה אין הבור מתמלא מחולייתו. זאת אומרת, לא יכול להיות שדבר שהוא חסר, הוא ינפיק את ההשלמה מעצמו לעצמו. זה לא עובד. אני צריך דבר אחר שיבוא וישלים את החסר. קוראים לזה תורה. התורה היא אותה חוכמה אלוקית היחידה שיכולה להשלים את האדם החסר. תבוא ותגיד, לא, הנה עובדה, אני רואה שהאדם למשל יש לו מדע וכו', והוא יכול להשלים, נכון? שתי תשובות בדבר. דבר ראשון,
הוא אף פעם לא משלים עד הסוף. אף פעם. תמיד יהיו דברים חסרים, גם כשאתה משלים על ידי המדע. ודבר שני, השאלה מה אתה משלים. נכון, יש לי מהנדס שיודע לבנות בית. נכון. אבל מה אתה עושה עם השלמה מוסרית, רוחנית? זה עוד לא אומר שצריך לקבוע מזוזה. זה עוד לא אומר שצריך לקבוע מזוזה. הוא יודע לבנות בית, אבל בלי מזוזה. ואגב, זה כבר אלפי אלפי שנים שאדם מתעסק בחוכמה, והוא לא מצליח לטפל בכל החסרונות הטבעיים. הוא לא מצליח. למה? כי אני חי מצב קיים, ואני בדיעבד מנסה להשלים אותו. אני לא מטפל בהשלמת העולם מראשיתו. אני פוגש את העולם בחסרונו, ואני מנסה להשלים אותו. טוב, לאט לאט נברר את הנקודות האלה, אבל זה שתי הנקודות, אני קורא אותן עכשיו. כבר ביארנו כי התורה מן השמיים מתחייב מצד המופתים, כלומר ההוכחות, אשר זכרנו למעלה, האחד, שלא ייתכן כלל שלא יבוא גזרה ומצווה מן השם יתברך, אשר הוא עילה על האדם שהוא עלול. כלומר, לא ייתכן שיהיה אדם חופשי. שמעתם? אין דבר כזה אדם חופשי. בגלל זה ככה מתחילות עשרת הדיברות. לפי ההבנה הזאת, אדם חופשי... חירות כן, אבל לא חופשי. מה? אדם חופשי, לפי מה שזה מישהו שלו... שהוא לבד בעולם. יפה, אדם חופשי זה אדם שאומר שהוא לבד. זה אשליה. זה אשליה, זה דמיון. זה כאן דמיון. אנחנו קוראים לו חופשי, חופשי, חופשי. אבל אין דבר כזה, אין אפשרות כזה. אין אפשרות. אתה חייב להיות קשור למה שמחיה אותך, למה שמקיים אותך. אתה חייב. בסדר? התינוק הוא עם חבל הטבור. מה לעשות? אם כן, האחד שלא ייתכן כלל שלא יבוא גזירה ומצווה מן השם יתברך, אשר הוא העילה על האדם שהוא העלול, שאם לא כן, יהיה אדם ברשות עצמו. אם זה לא יהיה המצב, זה כאילו האדם ברשות עצמו. וזה דמיון, זה אשליה. למה? הוא לא ברא את עצמו. אני חושב שאנחנו צריכים לשים לה לנקודה הזאת. כי גם מי שיודע שאדם נברא, הוא חושב שזה היה מעשה חד פעמי. אתם מבינים מה שאני אומר? חד פעמי ואולי גם מושלם. יפה. לדעות מסוימות. כן, לדעות מסוימות. לא בהכרח רואים את החוסר. יש אנשים שאומרים לך, תשמע, תראה, החיות, הטבע מושלם, ואנחנו גם מושלמים. מי אמר? כמובן, הטבע הוא לא מושלם. אתם הבנתם, אתם מבינים למשל עכשיו את הסוד של כיבוד אב ואם. איך הגעתי לזה? הבנתם את הסוד של כיבוד אב ואם? אתה לא מכבד את אבא ואת אמא שלך כי כאמור בשבילך בלילה. זה ההסבר המוסרי הפשטני. אתה לא יכול לנתק את הוויית החיים שלך, את קיומך, ממי שקיים אותך, ממי שנתן לך. זה אשליה, זה לא הולך. הבנתם? מה האנשים הלא מוסריים טוענים? שההורים הם ביולוגים. זה ההורה הביולוגי שלו. אבל הם שותפים. הבנתם?
פשוט, זה להגיד שם. הורי הביולוגי, זאת אומרת, הוא מעבדה. מה זה אבא ואמא? מעבדה. זהו, הכל. סך הכל, הם היו מעבדה. זה הכל, לא יותר מזה. אבל שלושה שותפים בעבדה. מה זה אומר? שגם הוא. זה אומר, בקיצור, שהדבר הקיומי הזה הוא קיומי לעולם. הוא לא חד פעמי. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, זה אומר שהוא בורא אותו. כל הזמן. לא רק הראשון. לא הראשון. ולא רק בזמן שנולדת. הוא בורא את האדם כל הזמן. הוא. אחרת אין. אני מכבד את אבא ואת אמא, לא בגלל שהם הלכו לקנות לי גלידה. זה הכרת הטוב. כי הם מקיימים אותי. יפה. לא הכרת הטוב. פשיטה הכרת הטוב, ברור הכרת הטוב. אלא כי הם מקיימים אותי. הם מקיימים אותי. אני שואלים אותך, תגיד לי, מי אתה? אני אומר, אני הבן של. עד מתי אתה הבן של? אז אתה אומר, אני תמיד הבן של. הפסקתי להיות הבן? מישהו הפסיק פעם להיות הבן של? מה אתה מדבר? זה הנקודה הראשונה, אין עלול בלי עילה. זה קיומי, חברים. זה הוויכוח הגדול. האם אתה קיים מצד עצמך? אומר המהר"ל, לא ייתכן. אתה חי בדמיונות, אתה לא קיים מצד עצמך. אחר כך מה אתה מגלה? שזה הטובה הגדולה. כי אם אתה מקיים את עצמך, אתה גם תמות מצד עצמך. אתה, אין לך קיום נצחי. הבנתם? אם הקדוש ברוך הוא מקיים אותי כל הזמן, אז אני בנצח של הקדוש ברוך הוא. מצד אחד. אם אתה בא ואתה, למה האנושות עכשיו במשבר קיומי? האנושות עכשיו במשבר קיומי מבחינתה היא לא בטוח קיימת. איתו, יכול להיות, אני לא יודע, קיים, לא קיים, כן קיים, לא יודע. בסדר? למה? כי היא נתקה את עצמה, היא רוצה לנתק את עצמה מן הנצח. למה? בגלל שהיא חושבת שהיא חכמה, והיא יודעת, וזה, והיא יודעת לפתור את כל הבעיות ואת כל העניינים, והיא יוצרת הרבה יותר בעיות מזה. מה שלא יהיה, היא אומרת גם את מצד עצמי. אם אתה קיים מצד עצמך, אתה יודע, אני אגיד לך. אם אתה קיים מצד עצמך, אתה גם תמות מצד עצמך. זה בשתי הכיוונים. אין גם כיבוד הוויים, גם אין קורבו, לא צריך. ברור! באותו רגע שאדם כבר לא הבין שההורים שלי מקיימים אותי, אין לי גם סיבה להמשיך את הסדר הבא. שהוא יוולד מעצמו. שהוא רוצה להתקיים, הוא רוצה להיות, שיתקיים מצד עצמו. שיוולד את עצמו. לא צריך להוליד אותו. הנושא הזה שפתאום אין משפחה, אין אבא, אין אמא, אין כלום. מה זה אומר? אני קיים מצד עצמי. אם אני קיים מצד עצמי, שהוא יקיים מצד עצמו, למה אני צריך? בית חרושת, שיוצא, שמישהו יעשה שם בית חרושת בני אדם. אומר המהר"ל, זה דבר עקרוני, חברים. פה זה העניין הבסיסי, היסודי. שלא ייתכן כלל שלא יבוא גזירה ומצווה מן השם יתברך. זה לא ייתכן. אשר הוא העילה על האדם, שהוא העלול, שאם לא כן יהיה אדם ברשות עצמו. מה הכוונה? קיים מצד עצמו. בלי השתתפות של אף אחד. נכון. בהתחלה של הקדוש ברוך הוא ככה יתחיל ככה. בלי הקדוש ברוך הוא, אחר כך יגיד בלי אבא, אחר כך יגיד בלי אמא, אחר כך יגיד בלי נשמה, ואחר כך הוא יגיד כלום. זה בהמה.
כלום. הבנתם? ודבר זה לא ייתכן, כי אם שיקבל עליו עול העילה, זה גאולת האדם. גאולת האדם שהוא מקבל עליו עול העילה. הוא מקיים אותי, הוא ממשיך לקיים אותי, ויהיה ברשות העילה. זה הסוד שלנו עם ישראל. למה עם ישראל חי וקיים? כי הוא אומר, מה זאת אומרת? אני של השם. אם אתה של השם, אז עד מתי אתה קיים? לעולם. אם אתה קיים מתת עצמך, כמה אתה קיים? לא יודע, 70, 80, 90 שנה, כמה שהרופאים יצליחו לעשות את זה. אבל אם אתה קיים מצד השם, לעולם. זה הדבר הראשון. הדבר השני עכשיו, שהמופת השני שלא יושלם האדם, כי צריך הוא השלמה על כל פנים. כלומר, האדם, בגלל שיש כמובן חלקו הטבעי, יש את חלקו האלוקי, זה הנשמה. אבל יש לו את חלקו הטבעי, מצד חלקו הטבעי, הוא חייב השלמה. בסדר? טוב. כן, אליון. אני רוצה לדעת את התפקיד של הנשמה בכל הזה. הבן אדם בא לעולם, קיבל נשמה, הוא חי עם הנשמה הזאת. כן. הנשמה יכול להיות שהיא דוחקת אותו לגמרי. יכול להיות שהיא מדליקה אותו, אבל הנשמה זה מהקדוש ברוך הוא. אבל הבן אדם, הוא קיבל את זה, הוא לא בחר שום דבר, הוא קיבל נזל, קיבל מה שנעדו בו. לפי האווירה שבו ולפי כל כמה דברים פה בארץ דוחחים אותו או מושכים אותו. זאת אומרת, התפקיד של הנשמה זה החוליה המחברת שיש בין האדם לבין העלול לבין העילה, לבין הנברא לבין הבורא. אני חייב נקודת מגע. Okay. כי אמרת שהנשמה היא אלוקית, אתה צדקת. האדם הוא עפר. הוא עפר. מה אתה? עפר. מה אתה? בשר רגידים. מה אתה? לא, חומר. איך אתה קשור על השם? מה החוליה מחברת? מה עושה שאתה יכול להיות בקשר איתו, הוא בקשר איתך, אתה בקשר איתו, דיבור, עשרת הדיברות, מה החוליה המקשרת? נשמה. טיבה של הנשמה מאפשר לה את הקשר עם הבורא. מצד טיבה היא יכולה להיות בקשר עם הבורא. בסדר? זה התפקיד. טוב, כמובן זה קשור לתורה. כי מי לומד תורה? אנחנו לומדים תורה. מי לומד תורה? הנשמה שלי. מי שלומד תורה זה הנשמה שלי. אבל בדיוק, זה בדיוק השאלה. יש אנשים שהם מחפשים את זה. כן. יש אנשים שלא לא אכפת להם. נכון. אז הנשמה סובלת. הנשמה אלוקית בכל הדברים. נכון. גם בו שהוא דורא וגם שהוא מרמד. מי שמתעלם מזה הוא סובל. הנשמה שלו צועקת. היא כואבת. בזכות הכאב הזה הוא חוזר בתשובה. אדם לא חוזר בתשובה בזכות הגוף שלו. אדם חוזר בתשובה בזכות הנשמה שלו. הנשמה שלו כואבת. בואו, אני רוצה להגיד לכם משהו שלא תמיד אנחנו שמים לב לנו, בסדר? אתה פה עכשיו, בסדר? אתה פה, יושב, באת לבית המדרש, באת ללמוד תורה, בסדר? אתה יודע מה עשית? לקחת את הנשמה שנקראת אליהו, ככה נקראת הנשמה שלך, נקראת אליהו, הבאת אותה לכאן. יש מי שלוקח את הנשמה שלו, מביא אותה לבור.
לחור. עכשיו, הנשמה שלך, כשהיא כאן, היא אומרת, אה, זה עולם שאני מכיר. אני שמחה. אני מרגישה. למה? כי אני ממלא בא מעולם התורה. הנשמה היא בא מעולם התורה. גמרא מפורשת מסכת נידה, התינוק בבית הנימו לומד כל התורה כולה. הנשמה שייכת לתורה. עכשיו, ברגע הלידה, הנשמה נכנסת לתור גוף. נכנסת לתור גוף. וזה נקרא שכחת התורה. זה המדרש המפורסם, שכשהאדם, כשהוא בא ללדת, בא מלאך, סותרו על פיו, ומשכיח ממנו את כל התורה. מה הכוונה? כשהנשמה הייתה במציאות פחות חומרית, כי ברוך שהתינוק בבטן של אמא הוא במדרגה הרבה פחות חומרית, עובדה, לא אוכל רגיל, לא נושם רגיל וכו', הנשמה שמה היא עסוקה במה? בעולמה. מה זה עולמה? תורה. כשבא תהליך שאדם בא לאוויר העולם, הנשמה היא חייבת לפנות מקום לאפשרות של עולם של חומר, אחרת היא לא תופיע בעולם. אז היא מוכנה להסתתר. אתה מבין? אם אתה רוצה לתת לילד, לתינוק להתפתח, לילד, אם אתה כל הזמן אומר, אתה עושה את זה, מה אתה עושה? מה אתה עושה? אז הילד לא, הוא מפחד. אתה ראית פעם הורים כאלה? לא, אתה הולך, מה אתה עושה? לא, מה אתה עושה? לא. הילד לא מצליח להתפתח, נכון? עכשיו הנשמה, היא קיבלה, נשבעה שהיא תיתן מקום לגוף. היא נשבעה על זה. אם היא לא הייתה נשבעת על זה, השם לא היה מוריד אותה לארץ. מסתדר? ברור לכם? אם השם לא היה משביע את הנשמה לתת מקום לגוף, אז השם היה אומר, את לא מוכנה להישמע? לא, את נשארת בשמיים. אם את יורדת לארץ, את חייבת להסכים לתת מקום לגוף. טוב, כמה זמן זה יימשך? עד שמי כי יסכים להתחיל ללמוד תורה. מתחיל ללמוד תורה, אומרת הנשמה, אני מכירה. אני מרגישה טוב עם זה. בסדר? עכשיו, מה קורה? יכול להיות שאדם מתעלם. יכול להיות מה לעזור, אל תתחילי עכשיו סיפורים איתי. זה יכול להיות שנה, שנתיים, 10, 5, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 שנה. אבל ברור שככל שהאדם כבר יותר מוכן להופיע את נשמתו, הסבל יותר גדול. הכאב הוא יותר גדול. כי אני שם אומר, בסדר, הנה, הסכמתי לתת מקום לגוף, אבל לא הסכמתי להיעלם. בואו לא נגזים. הבנת? כל הבוקר אנחנו אומרים כל הנשמה, תעל אליה, נכון. צודק ידיעה. לא, נשמה שלא תביא תראה. כן, לא. זה כדי להזכיר לעצמנו מאיפה באנו. אבל אני עכשיו ממשיך ואומר, וכל הנשמה, תעליליה, זה הפסוק האחרון בתהילים. זאת אומרת, מי שלומד תורה זה לא אתה. מה הכוונה לא אתה? לא החולצה שלך. אלא מה, מי לומד תורה? הנשמה שלך לומדת תורה. אתה לקחת את הנשמה שלך, ואמרת, גברת, את מוכנה ללכת לארמון המלך? כן. אז בואי לבית המדרש, תשמע, הנשמה שלך תשמע מה שהיא מכירה, היא מכירה תורה. ברור? בסדר? עשית לה טובה גדולה, בזה שהבאת אותה לבית המדרש. זאת אומרת, עכשיו שהגענו לבית המדרש,
זה בשביל הנשמה? כן. טוב, צריך בשביל זה הרבה אמונה. צריך בשביל זה הבנה. כן, כן. זה הבנה. הבנה מעמיקה מאוד. מאוד, כן. הבאתי את הנשמה שלי לבית המדרש. אני, באופן אמיתי, נשמתי. אני נשמתי. אם האדם נשים לב לדבר הזה, הוא משנה את הכל בחיים שלו. יש דברים שהוא... זה אני נשמתי, מה? נכון? אני נשמתי. זה מה שאני. הבאתי את הנשמה שלי לבית המדרש. אבל הנשמה נותנת לגוף גם. הנשמה נותנת לגוף זכות קיומו. מה הכוונה? זכות קיומו, כי הגוף ייתן לה את האפשרות להופיע. אז היא נותן לו זכות קיומו. הגוף לא מקבל לגיטימציה לקיומו בלי נשמתו. אין לגיטימציה לקיום של גוף בלי נשמה. אין לגיטימציה. אבל הוא יש לי דרך רע, זה מת. זה מה שאני אומר. אמרת את זה במילים אחרות. שאין לגיטימציה לגוף להתקיים בלי נשמה. אז אתה אמרת, מה אמרת? אז הוא חוזר להיות אפר. מן האפר באתה אל האפר תשוב. על מי אומרים את זה? על הגוף, לא על הנשמה. הנשמה לא הולכת לאפר. הנשמה חוזרת לשמיים. אני בא לבית המדרש בשביל הנשמה. אני חי בשביל הנשמה. אני נשמה. כך אני מתחיל כל בוקר, אמר ידידיה. אלוקיי, נשמה שנתת בי תאורה. אתה בראת, יש אומרים מי, יש אומרים לא היא. אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפרת בי, ואתה משמרה בקרבי. אני אומר את זה. אני לא שם לב למה שאני אומר אולי, אבל אני אומר את זה. אני אומר, אני נשמה. אני נשמה, מה אני? אני נשמה. בחנויות יגידו שאתה בגד. כי רוצים שתקנה בגדים. אז מה אומרים לך? אתה בגד, תסתכל איך אתה נראה. אני נשמה, אני לא בגד. אני לא בגד, אני לא יד, אני לא רגל. אני נשמה. ולכן אני שייך לעולם הנצח. אני שייך לעולם האמת. בסדר? זה צריך להיות ברור. והקדוש ברוך הוא מקיים את זה. הוא מקיים את זה. זה לא ברור. עובדה שהרבה אנשים לא אומרים את זה. והם חיים. והם חיים. נכון. וחיים טוב אפילו. נכון, חיים טוב, נכון. קושיה. לא קושיה. לא, קושיה. אנחנו צריכים לתרץ את הקושיה. כן, נו, שאלה, נכון? יש חיים ויש חיים. איך ייתכן שאדם יתעלם מזה שהוא נשמה? זו השאלה. איך יכול להיות? אם זה כל כך ברור, שאיך אומר אמר, לא ייתכן כלל, ככה הוא כותב, לא ייתכן כלל. אז איך יכול להיות שיש אנשים שיכולים להתעלם מן הנשמה? זמני אבל. מה? זמני, תמיד יכולים להתעורר. יפה. או שכן או שלא. אז זה או שכן או שלא, נכון. כן. מה עושה ש... אבל מי יודע להבחין בין זה לזה? צריך ללמוד. מה? גם היהודים וגם הנוצרים, צריך ללמוד. אף אחד לא יודע לפרש, כמו שאמרנו עכשיו, כל הדברים. צודק. זאת אומרת, זה התורה. בלי לבוא לבית המדרש, זה התורה שעשית. זה התורה שעשית עם הנשמה שלך. התורה שעשית עם הנשמה שלך, שבאת והבאת אותה לעולם שהיא מכירה, שהיא מסכימה איתו. אנחנו מסכימים. למה אנחנו מסכימים?
אומר, וואו, המהר"ל אומר אמת, טוב, אני מבין את זה, אני מרגיש את זה. אבל כאן אפרים שאל שאלה נוספת, הוא אמר, איך יכול להיות שבני אדם מתעלמים מזה? איך ייתכן שבן אדם מתעלם מזה? כן? יכול להיות. והוא, לכאורה, אני אומר, חי טוב. לכאורה, הוא חי טוב. לכאורה. זאת אומרת, זה אפילו לא מפריע לו לנהל את חייו. בסדר? אז זה שאלה. כי אם באמת אנחנו חיים את נשמתנו, אני חי את נשמתי, כן? אז מה, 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 מה קורה לאדם שהוא לא חי את נשמתו? אז הקדוש ברוך הוא עשה טובה גדולה מאוד, שהוא נותן לאדם לחיות בצורה אינסטינקטיבית עד להכרה. יכול להיות שאדם לא יגיע להכרה. ואם אדם לא יגיע להכרה הזאת, שהוא חי את נשמתו, אז הוא נגיד בצורה כזאת, או ההכרח יביא אותו להכיר את נשמתו, או ההכרח, או שהוא יפסיד חלק מחייו. זאת אומרת, אנחנו, ענייננו זה להביא את עצמנו, ואם אנחנו יכולים גם להביא את האחרים, לחיות את נשמתם. עכשיו, יכול להיות שבאמת הקדוש ברוך הוא בסבלנות, בערך הפיים, נותן לאדם לחיות את חייו, כאילו הדבר הזה עובד מעצמו, כאילו עובד מעצמו. זאת אומרת, אני יכול לחיות אינסטינקטיבית את החיים האלה שהנשמה מזרימה בי, בלי לתת לה מקום, מתוך הכרה, מתוך ידיעה, מתוך שיתוף פעולה, מתוך מזון, יכול להיות. זה יכול להיות. אבל, או דבר ראשון, תורת ההכרח תביא אותי. בסדר? יש מצבים שאדם פוגש ואומר, לא! מה קרה? אני רוצה לחיות. מה אתה רוצה לחיות? מה קרה? מה הבעיה? להמשיך לחיות את מה שחיית עד עכשיו, לאכול, לשתות וזה? גם אתה, זהו. לא, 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 רוצה לחיות. מה אתה רוצה לחיות? מה שמחתך? למה אתה רוצה להיות מחובר? למה אתה רוצה להיות קשור? מה העניין? בשביל מה אתה רוצה עוד לחיות? מה עושה שאתה רוצה עוד לחיות? מה? במעגל הרגיל של החיים, מה שהיה אתמול הוא מה שיש היום. ומה שיש היום יהיה מחר. אתה לא מתעייף מזה? לאכול, לשתות, לישון. לאכול, לשתות, לישון. לאכול, לשתות, לישון. הפילוסופים הם פסימיים. למה? הם מיואשים. למה? כי הם מסתכלים על החיים מבחוץ והם אומרים, לאכול, לשתות, לאכול, אני בסדר, דלק על חלק. כן. אבל אני חוזר על זה כל הזמן. אז מה, אני עייף כבר מזה. אין חידוש, אני עייף כבר מזה, לא מבין, מה? אני עייף כבר מהסיפור הזה. די, אין חידוש. מקצרים את החיים. כן, אין. בסדר, אבל פתאום אתה רואה שבן אדם אומר, לא, אני רוצה לחיות. מה אתה רוצה לחיות? ויכול לשתות לישון? ויכול לשתות לישון? יכול לשתות לישון? מה אתה רוצה? אז האנושות מתעייפת. כללית האנושות היא בעייפות. לאכול לשתות לישון. אז משהו קצת, טעם קצת פה וטעם שם. יש קצת עייפות. והרבה עייפות. גם אצל האדם הפרטי. ואני אומר, אבל יש דברים שבאים לתוך החיים שאדם פוגש בחייו ואומר, מה קרה? יש עוד משהו. אנחנו אומרים, ואתם מדביקים בשם אלוקיכם
חיים כולכם היום. כלומר, מלא. חיים כולכם היום מלא. לחיות מלא. לא אינסטינקטיבית. לחיות מלא. דבוק מחובר. מלא, כן, דבוק מחובר, מלא. בסדר. עכשיו, במובן הפרטי והאישי, אני חושב, מה שאמר רב חיים הוא נכון. אדם יכול לעבור ליד זה כל החיים. ולכן, חשוב מאוד שהאדם לא יחיה חיים רק של פרט, של אינדיבידואל, כי הוא יכול לעבור ליד זה. אבל כשאדם נמצא בחברה, למשל, כשאדם מתחתן, הוא חי בחברה, השני לא נמצא, הוא מרגיש חסר. לא בגלל טוב בשביל תועלת, לא. כי השני נותן לי את ההרגשה שאני חי בשביל. הבנתם? זה הקדוש ברוך הוא עושה לאדם מתנה. איך הוא לא עושה למתנה? אתה חי בשביל. לא טוב להיות האדם לבדו, אתה צריך לחיות בשביל. נכון? אחר כך ילדים, אתה חי בשביל. אחר כך משפחה, שבט, עם, עולם, אתה חי בשביל. אתה מרגיש שהנשמה שלך היא ערך מוסף. אבל אם אתה חי רק לבד, נכון, אני מסכים, יכול להיות שאדם כל החיים שלו יחיה ליד. לכן הפילוסופיה החדשה, שהיא מנתקת את האדם מאלוקים ומן האדם, הפילוסופיה החדשה מנתקת את האדם מן האלוקים, מן האדם, היא גם מנתקת את האדם מעצמו. ולכן אין לו טעם לחיות. זאת אומרת, הוא חי על אוטומט. כלום, לא הרבה. לכן יש תנועות בעולם שרק תן לי להרגיש שאני שייך למשהו. כן, הפטריוטיזם. אבל בכל האומות... דוגמה. כן, אבל זה ירד. בהרבה אומות זה ירד. הרבה אומות. עשו בדיקה באמריקה שהאנשים שחיים הכי טוב באמריקה. יש שם סוציולוג מאוד מאוד גדול, מאוד מפורסם, שהוא אמר מצב של אמריקה קטסטרופלי. כתב את זה לפני בערך 20-30 שנה. אז הוא אמר, אבל יש מקום אחד שעדיין יש תקווה, זה כל הקבוצות הדתיות. כן. הקבוצות הדתיות. כן, אם אתה שייך לקבוצה דתית, אז יש סיכוי שתישאר אדם נורמלי, כי שמה יש הביחד. יש יותר מאשר אתה. איפה שנשאר רק אתה, זה אתה. גם הנצחות, גם האסלאם. כן. הוא לא מבדיל. הוא אומר, הקבוצות דתיות, הרי באמריקה זה מאוד חזק. נכון. אתה צריך להיות שייך לכנסייה, אתה צריך לשאול. נכון. כי זה מטרה עליונה, זה אומר שזה נותן לך לצאת מעצמך. זה רק בשביל זה. והם בדקו, והאנשים האלה הם אנשים שהכי עושים טוב. הכי עושים טוב, האחרים בכלל כבר... בצרפת האסלאם מאוד חזק. כן? זה נותן הרגשה ש... עדיין, תשעה נכון. כן. טוב!